אהלן, עונת הצבועים בשנת 2015 הייתה מוצלחת במיוחד. אני משתף אתכם בתצפית מאוד מיוחדת שהייתה לי במה שמוגדר כענקה מוצלחת. לא תמיד קל לצלם את הענקות. הפעם הנקבה בחרה מרפסת שהייתה לי אליה תצפית מצוינת. הגורים הם בני 3-4 חודשים, הם לקראת גמילה, אבל הם חייבים את החלב, הם כבר אוכלים בשר, והנקבה מביאה מדי פעם משלוח יפה מהשטח. הפעם צפיתי בהנקה מאוד ארוכה, כשאחד הגורים שבע, הוא נפרד מהנקבה, יוצא לענייניו. זאת הנקת ערב, אתם רואים את האור הנמוך. הנקבה באיזשהו שלב נמאס לה. תקשיבו למחאה של הגור. הנקבה מסבירה בעדינות די. הגור מתעקש. ותכף תראו מה זה חינוך קשוח. זה נקרא להסביר. אבל הכל תמיד מלווה במין חום ואהבה כזאת יפה, שזה תענוג. אחרי ההנקה הזאת הגורה קיבלו סירוק רעמה מאוד מאוד יסודי. אחת הבעיות של צבועים ובכלל חיות בר שחיות במאורות זה שככל שמבלים במאורה יותר יש יותר טפילים, בעיקר פרושים. הטיפול הזה הוא הכרחי. זהו, אחרי סירוק קצר, הם יצאו לענייניהם. אם נהניתם מהתצפית, אתם זוכרים כבר, לא לשכוח לעשות מנוי, תלחצו על כפתור הלייק, שתפו, ונתראה בתצפית הבאה.